שלום משה פייגלין. שלום ינון, מה שלומך? אני בסדר, איך אתה? אני אגיד לך, בור עמוק נפער בלב, בנשמה, וזהו, מצטרפים במשפחה גדולה של שכול ישראלי. צריך להגיד, לשעבר חבר כנסת מטעם הליכוד, עומד בראש, איך... אני כבר, אני, מה שיש... מפלגת זהות. זהות? מפלגת זהות, תנועת זהות. זהות, סבא של יאיר לוין, זכרו לברכה, השם יקום דמו, שנפל ביום שלישי? כן, ערב חג. ביום שלישי? ערב שלפני, כן. כן. ואתה מספר עליו ככה, יאיר היה מושלם, הוא היה יפה תואר, כליל השלמות. אתה מחבק אותו ומרגיש שהוא חזק מאוד. הוא התאמן לקראת השירות, ורצה רק להיות בחוד של החוד, ולשם הוא אכן הגיע. כן, הוא היה באמת עוצמתי בצורה בלתי רגילה, ואני מרגיש שהוא נותן לי כוחות. אני מרגיש שמהאירוע הזה אני מקבל, אני לא יכול להגיד את הכוחות של יאיר, אבל אני מקבל ממנו כוחות, כי הדור הזה של יאיר הוא דור מופלא, ויאיר היה חוד של הדור הזה, בפועל ממש. בפועל ממש, הנגביסט הכי טוב בחטיבה, ובסיירת, ומה שאתם רוצים, והיה ברור שהוא יהיה ראשון. לא הפתיע אותי הידיעה, הפתיע אותי רק המהירות שבה זה קרה. ידעתי מי זה יאיר. הוא היה בסיירת גבעתי. הוא היה בסיירת גבעתי, וממש לקחו אותם מהאימון המתקדם של הסיירת, הוא היה רק התגייס באוגוסט, הוא עוד לא היה שנה בצבא. מדהים. וכבר לקחו אותם פנימה, כי היה צריך אותם, והוא, כן. מישהו אמר לי שלסיירת גבעתי יש במלחמה הזאת 24 נופלים. כן, הם הטובים, הם באמת, באמת, באמת התבררו כעריות של ממש הסיירת הזאת. ואתה אומר, אנחנו דור הבלבול הגדול, דור התימהון, דור המלחמות הפנימיות. אתה דור הגבורה, ואני מבטיח לך, אני לא אתן לניצחון להילקח מידיכם, מן ההקרבה שלך ושל חבריך, אני מבטיח לך, אנחנו ננצח. מה ההבדל באמת בין הדור שאתה שייך לו לדור שנכדך יאיר לוין ז"ל משתייך אליו? תראה, יאיר, השם ייקום דמו, נולד כבר אל תוך הבלבול שהדור שלי הוריש לו. מה זאת אומרת? הוא נכנס לעזה, שאני קיבלתי מהדור של לפניי, מדור התקומה, מהדור של אבא שלי, זכרונו לברכה, את עזה בידינו. ואני הורשתי לנכד שלי את עזה בידם. וזה כל ההבדל. במלחמת ששת הימים, דור התקומה כבש את עזה, ובהסכמי אוסלו דור הבלבול נתן את עזה. ויאיר וכל הדור הזה מנקים עכשיו אחרינו. כן, למרות ש... אתה יודע, זה מאוד טרגי הסיטואציה שבה אתה את כל חייך הקדשת כדי להילחם בטירוף הזה, שבסופו של דבר... בצורה כזאת או אחרת, הוביל לזה שהנכד שלך נפל בכיבוש מחדש של רפיח. וחשבתי שתגיד את זה בהספד, אבל בחרת לא לדבר על הדברים האלה בהספד, אבל כן מעניין אותי לשמוע אותך שאתה באמת הקדשת את חייך, נעצרת, שילמת מחירים אישיים, ספגת כיתונות של בוז ולאג ורעל ולא משנה מה, משהו מטורף, באמת הקדשת את חייך למאבק בתודעה הזאת, הכוזבת, שבסופו של דבר שפכה פה נערות של דם, שבסופו של דבר הנכד שלך בתוכה. אז זאת הנקודה שמעניינת אותי פה. נכון מאוד, אבל אתה יודע, קודם כל, שאלו אותי עכשיו בשידור בוויינט, שאלו אותי, האם אתה מרגיש שצדקת? אמרתי להם, בוודאי שצדקתי, הרי רק מטורף. יכול אחרי השביעי באוקטובר לטעון שלא צדקתי. אבל מה אני עושה עם הצדק הזה, כן? אז אני מבין שאת ה...
כלומר, הצדק הזה לא עוזר לי כל עוד התודעה שממשיכה להנהיג אותנו, וזה לא משנה כרגע מראש הממשלה, ממש לך לא משנה, כי הרי גם הימין לא הצליח להיפטר מאוסלו ולגלגל את אוסלו האחרונית. אז אני מבין שעם כל הצדק הזה, אנחנו חייבים לייצר לעם ישראל מנהיגות עם תודעה אחרת, עם מנהיגות שאומרת, עזה שלנו, ארץ ישראל שלנו, זו ארצנו. וכשאני נלחמתי באוסלו, הקמתי ארגון ששמו היה זו ארצנו, ועד שלא תהיה לנו מנהיגות שאתה מסוגלת לומר, זו ארצנו, כולה. בדיוק כמו שהם אומרים, מהים ועד הנהר, כל חלק מארץ ישראל שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, שלנו ורק שלנו. אין עם פלסטיני, מי שבכלל מעלה על שפתיו את המילה פלסטיני, הפסיד עוד לפני שהתחיל, עוד לפני שהתחיל לדבר. אין עם פלסטיני, מנהיגות. לא, יש הבדל בין להגיד פלסטיני לבין להגיד עם פלסטיני. פלסטיני, לדעתי, פלסטינים קוראים לעצמם פלסטינים, יכולים לקרוא לעצמם פלסטינים. העניין הוא שהם לא עם, ככה אני רואה את זה. אתה יכול שאתה צודק, אבל אפילו אני מאוד מקפיד, הקפדתי כל השנים מעולם לא להגיד את המילה פלסטיני בלי במרכאות. גם כשהם נלחמו להיות חלק מסוריה הגדולה ב-1920, כשהם טבחו ביהודים בפרעות נבי מוסא, הם קראו לעצמם לדעתי פלסטינים. כלומר, עוד לפני הזהות הלאומית שלהם. כן, אבל כשאנחנו היום אומרים את המילה פלסטיני, אנחנו אומרים את זה במשמעות הלאומית. ותשמע, נתתי רעיון לבי-בי-סי. ובאמת, אמרתי לו את זה שם, אני מוכן לכל דבר, בתנאי שאתה לא מזכיר את המילה פלסטיני. לבי-בי-סי אמרתי לו, ברגע שאמרת פלסטיני, הכרזת עליי מלחמה, כי אמרת, יש פה עם ילידי שונה מהעם היהודי, וזה שקר, זה השקר הגדול ביותר של המאה ה-20, אנחנו התרגלנו לדבר בשפה שלהם. איך ננצח במלחמה לדעתך? זהו, אני צריך לחדד את העניין. משה פיינג, אתה ככה מתיח ביקורת קשה מאוד בממשלה, אולי הכי ימנית שהייתה כאן מאז ומעולם, ואתה אומר, הנכד שלי, יאיר וכל הלוחמים שלנו, מנצחים כל הזמן, אבל נכון לעכשיו, המנהיגות שלנו הופכת את הניצחון והקרבה שלהם להפסד, מתגלגל, ואנחנו נחליף את ההנהגה הזאת. תראה, אני באמת חושב, אני מותר לי לומר שלא היה מי שנלחם בשמאל מאוסלו ועד היום יותר ממני. אני באמת, אני לא חשוד בשמאלנות, אוקיי? אבל אנחנו לא ידענו להציב מול החזון של אוסלו, אנחנו, הרוב היהודי, המחנה הלאומי, על כל גווניו, מהחרדים ועד המסורתיים וכו'. לא ידענו להציב חזון אלטרנטיבי שמתורגם לקווי מדיניות ברורים נגד מול אוסלו של השמאל. לא ידענו. בעניין הזה אנחנו לא יכולים להאשים אף אחד, רק את עצמנו. היחידים שעשו את זה, הייתה באמת מפלגת זהות, כשכתבנו במצע שלנו ופרסם, אני שמתי שלט באיילון כבר לפני 5 שנים. אבל זה לא סחף, פייגלין. זה לא סחף. נכון, נכון. ובגלל שזה לא סחף, אני אומר, נכשלנו. אנחנו כולנו, המחנה היהודי, הרוב היהודי כולו. ואנחנו לא יכולים לברוח מהעובדה שבאתגר הזה, ואני חלק מהכישלון, למרות שהייתי אחות של הניסיון, גם אני חלק מהכישלון. זה שמדינת ישראל שבויה באוסלו, אני חלק מהמדינה הזאת, אני חלק מהעם הזה. העם הזה לא הצליח להצמיח מתוכו אלטרנטיבה. אני עשיתי כמה שיכולתי, אבל זה לא, אבל כן, העובדה, אבל ומה אתה מתכוון לעשות? אבל כן יש פה ראש ממשלה, צריך להגיד, אני מקבל את הביקורת שלך, שגם הוא היה חלק מהקונספציה והיה ראש הממשלה בכל השנים ולא מגיר את האויב, בלי להיכנס עכשיו לשאלה אם הוא היה יכול לעשות מול התודעה ששלטה פה כל הזמן, אבל הנקודה היא נו, ברח לי. תראה, מה זה הוא לא יכול היה לעשות שום דבר? הוא נבחר, לא חזר, רגע, שנייה, הוא נבחר שנייה, ויכול שנייה, היה לעשות שנייה, מה שהוא רוצה. אבל עדיין עכשיו, בניגוד לקונספציה שהם ממשיכים בה, הוא מתנגד להקמת מדינה פלסטינית. על הרגליים האחוריות, הוא מתנגד לכניסה של הרשות הפלסטינית לרצועת עזה, על הרגליים האחוריות, הוא מתנגד לקנייה במלחמה, על הרגליים האחוריות, הוא מתנגד להשארת חמאס, להפסקת המלחמה. אי אפשר להגיד שפה בתודעה שלו לא השתנה משהו, שהוא כן נעמד מול כל אותה, תראה, מול כל התקשורת וכל הלשעברים והגנרלים וכל מי שאתה רוצה, שמדברים במונחים של הפסקת מלחמה, קנייה לחמאס, הסדר בצפון כלשהו, איזה שקר כלשהו, הקמת מדינה פלסטינית, תמורת שלום עם סעודיה וכל האירוע, וכניסת הרשות הפלסטינית לעזה. תשמע, ינון, אני באמת
אתם טועים, אתם חושבים שאני מדבר פה נגד מישהו. אני בכלל לא בראש של בעד זה ונגד ההוא. אני לא במקום הזה כרגע, לפחות בשבוע הקרוב. אני לא מדבר כרגע על דמות כזו או אחרת. אני אומר, דור שלם, דור שלם של מנהיגים שעלו לשלטון, מנהיגים בכירים בצבא, בשבק, במוסד, בפוליטיקה, ובכל עמדות המפתח, כמובן במשפט, באקדמיה. דור שלם, מאז אוסלו, משועבד לתודעת אוסלו. משמאל, אבל גם מימין. עזוב אותי כרגע מה הוא אומר, מה הוא... אני לא נכנס לזה. אתה לא מרגיש שזה משתנה? לגמרי, לגמרי, לא. איזה משתנה? אני הבנתי את זה, ינון, כפי שאתה יודע, היית שם בפטריוטים כשהגעתי ביום בשבוע ראשון למלחמה, אני הבנתי בדיוק לאן זה ילך, כי הבנתי בדיוק את הנקודה הזאת, אני לא שכנעתי, אני יודע, אבל הנה, אנחנו 8 חודשים אחרי, אמן לי, ינון, ואין פה שום דבר אישי, אני לא מרגיש שום כעס, לא על ביבי ולא על אף אחד אחר, זה משהו הרבה יותר עמוק מהמקום האישי ומהמקום המחנאי. ואנחנו כעם, אנחנו כמדינה, חייבים להיפטר מכל המנהיגות הישנה הזאת, משמאל ומימין כאחד. כי מי שקיבל לידיו את האתגר הזה של השביעי באוקטובר, היה דור שמושגים כמו כיבוש, גירוש והתיישבות, לא היו במוטת החזון שלו והחלום שלו, זה היה כמו ללחות על המאדים לפני שאתה עושה דבר. ואתה אומר שאתה... ולכן, מכיוון שזה דור שלא יכל להגיד זו ארצנו, אבל זו ארצנו, זה גם דור שלו, ומכיוון שזה דור, ושוב אני מדבר על כולם, שמאל וימין כאחד, מכיוון שהדור הזה לא היה מסוגל, המנהיגות של הדור הזה, לא הייתה מסוגלת באותם רגעים לחלום חלום אחר, היא גם לא יכלה לבוא עם התשובה האמיתית הנדרשת, ולכן גם לא הייתה יכולה לנצח, ולכן את הרגעים הללו של הלגיטימציה הבינלאומית לעשות כל דבר שבא לך בימים הראשונים, היא מסמסה בשלושה שבועות של מחשבה, מה נעשה, ובעצם חשבה רק איך לחזור לשישי באוקטובר, איך לחזור לאוסלו, וככה קיבלנו את הניצחון האדיר בקרב של דור הניצחון. מה היה צריך לעשות בשלושה שבועות הראשונים? מה שצעקתי, מה שהתחננתי, דרזדן בעזה. אבל עשינו להם דרזדן. לא עשינו להם שום דרזדן. יש שם איזה 40,000 הרוגים. בסדר, אז זה לא היה בשלושה, לא היה ביום אחד 50,000. אז זה בשמונה חודשים, 40,000 הרוגים. אם אתה לא מסוגל להגיד, כן, אנחנו הולכים לכבוש את עזה, כי אוסלו היה טעות, ואנחנו הולכים להחזיר את המשטר הצבאי, ואחרי שננקה את כל השטח, אנחנו נבנה מחדש את גוש קטיף, ונחיל ריבונות מלאה. אם אתה לא מסוגל את הרגע המכונן התנכי הזה, שקרה לך בשביעי באוקטובר בשמחת תורה, לבוא אליו מהמקום הזה של הצדק שלך, ורק אתה ממשיך את תמרן בתוך תודעת אוסלו, איך אני מחזיר את זה, איך אני בתוך תודעת אוסלו מסתדר, אתה את הניצחון המדהים בדם בנינו, תהפוך לתבוסה, וזה בדיוק מה שקורה. משה פייגלין, סבא של יאיר לוין, השם יקום דמו, שנפל בשבוע, השבוע, ברפיח. תנוחמו מהשמיים. תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה. המקום מנחם אותך, תודה.